שהוא יכול לעבוד כל החודש, אבל אין לו להביא את האוכל לילד שלו, אז הוא אומר, אתה יודע מה? אני שורף את המדינה. אין לי מה, אין לי יותר... אין מה להפסיד. ואלה החבר'ה שלמעלה, הם יודעים להשאיר לך את העוד טיפה מסגרת, והם תמיד יפתחו לך עוד מסגרת. למה? כי הם מדפיסים את הכסף הזה חווה, אחי, העיקר שתהיה שפוט שלהם, זה הכל. אז אני אומר, אם עדיין נוח לך, איפה שאתה נמצא, ואתה לא מרגיש צורך להילחם, יכול להיות שאתה לא צריך להילחם. אתה מבין? יכול להיות שאתה אין לך את הצורך להילחם. כן, כן, זו שאלה פילוסופית, כי רוב האנשים מסתכלים על הכאן ועכשיו, והמעטים האלה שכן עושים את המלחמה, כשאחרים מסתכלים עליהם, אומרים, מה הבעיה שלכם? זה אלה שיש להם את התכונה להסתכל טיפה קדימה, לאן זה הולך. אח שלי וחבר, אבי ג'וני, אח שלי. איזה כיף שאתה פה, אחי, איזה כיף לארח אותך ולראות אותך, ומרגש אותי גם שהפכת להיות אבא טרי, אחי, נכון, בתור אחד נכון. שיודע איך זה מרגיש. אני ממש, ממש, אחי, בעצם פעם ראשונה שאני רואה אותך מאז. נכון, נכון. אז איך אתה מסכם את התחושה? תשמע, זה, כמו שאמרת, זה כאילו התווסף טייטל. אתה מבין? אתה לא רק X, Y, Z, אתה גם עכשיו אבא. כן. זה עבודה. כן, אני גם יוסיף שלדעתי, אתה יודע, זה מהלך מאוד מאוד אמיץ היום. כן. בוא נגיד, כשאני הפכתי לאבא, אז זה היה לפני הקורונה, זה היה לפני השביעי לאוקטובר, זה היה עולם ורוד, אח שלי, אני אמרתי, חיים, דבש, בוא נתרבה. כן. ועכשיו, אתה יודע, כאילו, עבר כולה 5 שנים מאז, אנחנו חיים בעולם, כבר לא יודע מה יהיה מחר, אז אחי, שפו, ריספקט, וזה לא משנה, זה שווה כל רגע, שלא תלחץ. רגע, דקה. אם היום היית נמצא בסיטואציה, היית אומר, אני חותך את צינורית הזרע, אני סוגר את הבסטה. בוא נגיד, היום, בתחושה הזאת של החוסר ודאות, אם מחר תהיה שואה גרעינית, אחי, או לא, או אם לא יודע מאיפה יבואו עוד מחבלים, הייתי חושב יותר פעמים, למרות שאנחנו, אתה יודע, מאמינים שזה מלמעלה, וזה קורה, וזה ביטוי של אהבה, של יחסים, אבל אתה יודע, אחי, אחרי מה שקרה, זה לא אותו דבר, להגיד, אתה יודע מה, אני אגדל פה ילדים, אחי, אתה יודע, אני אגדל פה ילדים. תשמע, אני לא האמנתי, כמה זמן אנחנו לתוך הצילום כבר? כמה? 2 דקות שאנחנו מדברים, פחות או יותר? כן, משהו כזה. אנחנו כבר נגיע לעומס של המאמצה, של השיחות של זה, אבל אני יכול להגיד לך, אחי, קודם כל, אני אעשה שנייה את ההפרדה, כי העליתי לפני כמה זמן פוסט על למה עשיתי ברית. אני קראתי אותו. הוא הגיע, אחי... אני קראתי אותו, אתה ככה הנחת את זה בצורה מאוד יפה, בזמן הנכון, במקום הנכון. כנראה. אבל אני חושב שהאייטרים עשו יותר עבודה, משכו אותו יותר גבוה ממה שכאילו הוא היה אמור להיות. העניין ששם כאילו כתבתי על זה כמו שזה כאילו עשיתי את זה בפרינציפ. אוקיי? על למה לעשות ברית, כי פעם חשבתי שאני לא אעשה וזה, ופתאום עכשיו דווקא בגלל השביעי לעשירי, ודווקא בגלל זה יותר מאז השביעי לעשירי, יותר רציתי לאמץ בחזרה את הזהות היהודית, שכולם כאילו רוצים, שאתה שם לב פתאום, שכולם רוצים למחוק. אתה מבין? בכל מקום שאתה הולך עכשיו, פתאום כאילו, את היהודי זה פתאום הפך להיות... אז כאילו במרכאות שמתי את העניין, שאני רוצה לחזק את הנקודה הזאת, את היהדות, את המסורת. ועוד פעם אני אומר, שם בצד שני את עניין האמונה, לא משנה אם אתה מאמין, לא מאמין, יש עניין של מסורת, שזה משהו אחר, לדעתי יש אמונה ויש מסורת, וזה לא משנה אם אתה מאמין או לא משנה אם אתה זה. יש את העניין הזה, אנשים יגידו, אם אתה לא מאמין באלוהים, אז מה אתה עושה את זה, או אם אתה כן מאמין ביהדות... אצלי יש גם את העניין של אמונה, אנחנו לא נכנסים אם כן או לא, אבל יש את העניין של וואלה אחי, אבא שלי, סבא שלי, אבא של סבא שלי, סבא של סבא שלי, אחי. בסופו של דבר אני גזע יהודי, אחי, וזה משהו שהביאו מעבר, ואני רוצה לתת אותו הלאה. אז לא משנה, שמתי את הנקודה שזה פרינציפ, אוקיי? שאני כאילו עושה פרינציפ וגם על זה נתפסו. אבל, בהקשר למה שדיברנו, גם להביא ילדים היום, ועוד פעם, גם זה במרכאות, 1000 מרכאות, גם פה יש פן, אחי, של מרד, של פרינציפ, אתה מבין? בטח. שכאילו, הרי אתה מסתכל איך אמרת קורונה, וההם, ומחבלים. אז באיזשהו מקום, אם אנחנו מגיעים מהעולם הזה, במרכאות, כן קונספירטיבי, לא קונספירטיבי, רוצים לגרום לי לחשוב שעזוב. וגם מצד שני רוצים לגרום לך לדלל את עצמך, נכון? בכל מיני דברים. עזוב, אל תביא, חבל, זה. פרינציפ!
אתה מבין? לא רק שהילד שלי יחיה פה, הוא גם יסגסג, ואני גם אתן לו את התנאים לסגסג. אני מחייך כי אני מדמיין את הסצנה הזאת, עוד 20 שנה, שהבן שלי יגיד, תגיד, למה הבאת אותי לעולם הזה? פרינציפ. למה חתכת לי את הבולבול? פרינציפ. יריב... מסורת. מסורת מאוד חזקה. לא, אני מבין אותך לגמרי, כי עוד פעם, אם חוזרים לפוסט של הברית, אז הגיעה מסה של מתנגדי ברית, אוקיי? בגלל זה הפוסט צמח. כי הם ראו את הקבוצה שלא נזכיר שמות כדי לא לתת לה קרדיט, נתנה את הבוסט, שלחה כאילו צבא, אתה מבין? תתקיפו שם, תכתבו, אתה יודע, כל האלה, אנחנו מתנגדים לברית, מה אתה עושה? אתה עושה מום לבן שלך, תחתוך לו גם את האוזן, למה רק את הבולבול? אתה יודע, כאילו דברים כאלה. ומישהו כתב לי, תן לו את זכות הבחירה, שיגיע לגיל מסוים, ויחליט לבד אם הוא רוצה לעשות ברית או לא. אחי, אם היית נותן לי זכות בחירה בגיל 18, אם לחתוך את הבולבול או לא לחתוך, לא הייתי חותך את הפאקינג בולבול, אבל גם חלק כביכול גדול מהמסורת, זה שקורה בתוך 8 ימים. אחי, אני חתכו לי, אני לא זוכר את הקפוצ'ון, אני לא זוכר שהיה לי קפוצ'ון, אני לא זוכר את הברית, אני לא זוכר את הסכין, אני לא זוכר את המועל, אני לא זוכר כלום. אם הייתי עכשיו צריך להחליט על הילד שלי בגיל 18, אם לתת לו את ברור שהוא לא יעשה, ואני גם הייתי מבין אותו. אבל עצם זה, אחי, שזה קורה בשלב כזה, שאני הייתי שם ואני לא זוכר, וזה וזה וזה, אז אתה יודע, זה מקליל את זה. אני הכי אוהב את התגובה הזאת, מי אתה שתחליט על הבן שלך? עכשיו, מהרגע שנולד לי ילד, והיה קצת דברים שהם לא, זה לא בא לי חלק. היה כמה דברים שהייתי צריך לקחת, אחי, הייתי צריך לקחת החלטות. ואתה אומר, אבל מה, איך אני אחליט את זה וזה? ואז אבא שלי אמר לי, ברוך הבא להיות אבא. אתה הולך לקחת החלטות על בן אדם אחר. היה לי קשה לקחת, מה, אני אקח בשבילו החלטה? כן, זה אתה קולט שאתה אבא? אוקיי, מעכשיו תבין שאתה הולך לקחת את ההחלטות של זה. אז נכון, יש מצב שבגיל מסוים הוא יבוא ויגיד, מה, למה? אני אבא שלך. כמו שהחליטו בשבילי עד גיל מסוים, אני מחליט בשבילך עד גיל מסוים, אתה יודע מה אני חושב? שמה שאמרת, כאילו שכך כל גבר בשל, גבר, מה זה גבר בשל? בן 35, כן? כן. ותשאל אותו אם הוא היה, כאילו נכון אמרת, אם היו נותנים לך את ההחלטה, בחיים לא היית עושה, תשאל אותו אם הוא היה עושה את ההחלטה על כל הדברים בחיים, הכל אחי, מהברית עד הבית ספר, צבא, לימודים, השכלה, אולי גם יחסים, נכון. על הכל היה אומר לו, נכון? זאת אומרת כל הדברים המשמעותיים בחיים באים לך בשלב שאתה עוד לא בשל להחליט. אחרת זין היית מסכים לדברים האלה, אם היית מספיק בשל אחי לראות את ההשלכות או בכלל כאילו לעבור. בגיל 30 אתה מתגייס. כן, אומרים לך גיל 35, יאללה חבר'ה בוא. אני בעגלות בחול, לא תשמע, אבל זה הפסיפס אחי של החיים, זאת אומרת, דבר גורר דבר אחי, וזה חלק מהעניין אחי, גם דרך זה שאתה עשית משהו אתה מבין, כאילו, מה היית רוצה או מה לא היית רוצה, אתה מבין? ככל שאנחנו מדברים יותר ומעמיקים לזה, אני פתאום קולט שזה חלק מהמהות של העולם הזה, כי הרי אני הרבה מדבר על המטריקס, מה זה המטריקס? נכון. שזה כביכול מערכת שעבוד, מה זה שעבוד? שלא שואלים אותך אחי, אתה עבד, סתום את הפה, תעשה מה שאומרים לך, אז כאילו, נכון. מגיל קטן מרגילים אותך לזה שמחליטים עליך, עזוב, לא נתקע על הברית, כן, הבית ספר שמתכנת אותך לסמכות, ככה כתוב בספר, ככה אמרו, אחרי זה, אתה יודע, לך כאילו לגיטימציה, אתה יודע, כאילו גם להיות בצבא זה דבר לא פשוט, אחי, זה כאילו... לא פשוט, זה לא מובן מאליו, להיות חייל, אחי. זה כאילו, אני זוכר, אני הלכתי לצבא ופחדתי להיות בכלא. אתה יודע, אני מודה, אני לא בחור קרבי, אני לא היה לי את הקטע הזה, אני לוחם, אני הייתי ילד חנון שרוצה לנגן בלהקה, כן. ואמרתי, מה, אני עכשיו צריך 3 שנים, אחי, להיות בבסיס מוקף בגדר, נשים בצד את כל האידיאולוגיה, מי יגן על המדינה וכל זה, אחי. אחי, זה היה לי קשה, ואני דמיינתי את עצמי בכלא, אמרתי, לא, זין, עדיף אני אלך לכלא מסודר, שלא ינסו אותי שם, אתה יודע, כאילו... שלא יקרה דברים שאין להם חזור. ואז זה דבר מכין דבר, כאילו, על הסמכותיות הזאת, ובעצם בסופו של דבר, אחי, על זה מושתת המטריקס, על הכניעה ועל להיכנע לסמכות, ולקבל אותה בתור דיפולט. אתה יודע, אנחנו עושים הרבה שיחות עוד מלפני הקורונה,
וכל זה מתחיל בברית מילה. וכל זה מתחיל, כל זה הפודקאסט שהתחיל בגלל ברית מילה. הכל התחיל בחיתוך. אתה יודע, בסופו של דבר גם רוחנית, בשביל זה באנו לעולם הזה. אתה אומר, בוא, זה עולם של חרבו דרבו, אחי. נכון. מלחמות, סבל, עבדות, מטריקס, למה אני נולדתי? למה צריך את זה? בשביל אבולוציה. בשביל אבולוציה. התודעה שלנו בוחרת להתגלגל לפה כביכול, בשביל מהמקום הזה לגדול, להתרחב ולהבין את עצמך. ואין מה לעשות. אבל מצד שני, אתה צודק כי העולם בנוי כמו שהוא בנוי, ואתה רואה את ההיגיון הזה, אבל מצד, כאילו, תחשוב על זה, יש בן אדם שקוראים לו ג'ק פרסקו, לא יודע אם שמעת עליו, הוא כאילו המציא, עובד כל החיים על מודל של אנושות עתידנית, כן? שתהיה מבוססת על כלכלת משאבים. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, הרי העולם בנוי על שחיתות, על כסף שהוא חוב, ולמעשה אנשים נאלצים לתפוס את העמדות האלה שאתה אומר, כאילו בן אדם קם בבוקר, נאלץ לעבוד את 9-5, נאלץ להתעסק במשהו שאולי הוא לרוב לא רוצה, רק בשביל לשרוד, ואז אומר, אבל רגע חבר'ה, עם הטכנולוגיה שיש היום, היה אפשר לעשות ככה שטכנולוגיה תעשה הכל עבורנו, לא יהיה את העניין של הכסף ששולט בסיטואציה, ואז כל אחד היה מתעסק באמת במה שבא לו, ובאמת תופס את המקום שלו בבריאה, זאת אומרת, היית הולך לעבוד נגר, רק אם אתה אוהב את זה, לא כי זה מה שאתה יודע, וזה מה שיש לך, זה התנאים, וזה נקרא כלכלה מבוססת משאבים. למה מבוססת משאבים? כי הוא אומר, מה שינהל אותה, זה המשאבים הקיימים, ולא הכסף החוב, ואז זה בעצם איזושהי אוטופיה שהוא המציא, שאומרת, אחי, אתה תקום בבוקר, תיכנס לסופר, תיקח מה שאתה רוצה, בלי לשלם, כי זה יהיה מטומטם לשלם, הכל קיים בשפע, כאילו אומר, אם תיקח את כל השפע של העולם, תחלק בין האנשים, כל אחד יחיה ברמה של מיליונר לפחות, אם לא מיליארדר. פשוט כל המשאבים נמצאים בקודקוד אחד ששולט על הכל. אז תחשוב אם העולם היה ככה, אז כאילו הכל טוב אחי, יכלת גם להיות שבור וגם מחור, והיה לך את המקום שלך, יכלת גם להגיד, אני לא רוצה לעשות כלום אחי, תן לי לקום בבוקר, לשתות קפה, והכל טוב. תראה, אני מביא, עוד פעם, איך אמרת, הוא המציא אוטופיה. עכשיו, כל דבר שאתה יוצא אחלה בתיאוריה וזה, יש מלא משתנים. זה לא תואם את התודעה האנושית העכשווית, ברור לי לגמרי. הוא גם אמר, זה לעתיד, זה לא להיום. אתה יודע מה יקרה, אתה מכיר את הניסוי של העכברים האלה? שיצרו להם, כאילו, הכניסו מלא עכברים, והביאו להם אוכל ושתייה ובנות זוג, מזכיר לי משהו, מזכיר לי אותנו. בדיוק, ונתנו להם כל כך, הכל. הם לא צריכים לדאוג מסכנות, אוכל, שתייה. הבנתי. יצרו להם עולם שהם לא צריכים להשתמש באינסטינקטים שלהם. ועוד פעם, אני גרוע, יש לי זיכרון גרוע, אבל בסופו של דבר מה שקרה, זה שהגברים הכי שם הפכו, הם רצו להפסיק להזדווג, הם לא בווייב שלהם, לא היה להם כוח, הם לא התעסקו יותר, הם לא חיו, הם כאילו, הסכנות, המרדף, הפשנס, אחי, כל מה שאתה מנסה להשיג בחיים, זה מה שיוצר לך את היופי בחיים, אוקיי? סתם, אני לוקח אותך לנקודה, אתה אומר, בן אדם לא היה עוסק במשהו שהוא לא היה רוצה לעסוק בו. נניח למשל עכשיו לנהג מונית. סביר להניח שלא, אנשים לא מגיעים וחשבו מגיל 0, אני רוצה להיות נהג מונית. סבבה? כן. לך מאוד קשה להבין שמישהו עובד בתור נהג מונית. לך, מאוד קשה. לי מאוד קשה, כי אני אומר, כל מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה שיהיה לו משמעות, שיהיה לו יצירה, זה לא רק כסף, גם אם מחר תבוא אליי ותגיד לי, קח 100,000 שקל בחודש, ובוא תשב פה במשרד. אוקיי, אני אעשה את זה חודשיים, 3, אתה יודע מה, כל רגע שאני בעבודה, זה רק כדי לצבור את הבנק מאחורה, ואני רק אחכה לרגע שאני עף מפה. אוקיי, כי אני רוצה לעשות דברים אחרים. סביר להניח שאני אסיים את ה-9 to 5, אני אחזור הביתה ואני אצור משהו כאילו שלי, שאני רוצה. יש אנשים שמסיימים את ה-9 to 5, אחי, חוזרים הביתה, מדליקים את הסוני, אוכלים את הפוצ'יפס, נרדמים. אין להם פשן, הם לא... איך אפשר לקרוא את זה במרכאות NPCs? אחי, אין להם משהו שיושב להם פה ואומרים, אני רוצה להשיג את זה. אני קם לעבודה, אני מביא את ה10 לחודש, אני יורד באוגוסט לאילת, אני קונה במסעדה בבשרים, זה החיים. לפעמים אני גם מקנה בהם, אחי. לפעמים אני מקנה בהם. הסחירים, אחי, הולכים לעבודה. אבל רק לרגע. כן, אחי, הולכים לעבודה, מעבירים את הכרטיס בכניסה, מעבירים את הכרטיס ביציאה, מהרגע שהם יצאו מהעבודה, אחי,
דבר איתי מחר, אח שלי. לא, הבעיות לא מעניינות אותם של העסק, זה לא העסק שלהם, זה לא כמה ייכנס לי בסוף החודש. מגיע צ'ק, הנה הצ'ק, זה מה יש, זה, כיף להם, טוב להם, זה המשבצת שלהם. שים אותי שם, אחי, אני מת, אני רוצה למות. איך תכנתו אותנו בצורה כזאת? על ידי הנוחות, כמו שאמרת, ששמו את הנוחות לעכברים. נכון. למה הם חוזרים? כי יש הנוחות חזקה מהיצר ההישרדותי להתקדם, זאת אומרת, אתה בא לבית כל כך נוח, נכון. אין לך כסף, אין בעיה, קח הלוואה, עוד מסגרת, אוכל, זה, תכנים, נכון. פינוקים, אלכוהול, סמים, מין, זה, למה, אחי, אח שלי, מי שרוצה להיות שם... בגלל זה אומרים, זה הכי מסוכן אזור הנוחות, אחי. יש אנשים שאזור הנוחות זה הגן... תראה, כל אחד היום, רוב האנשים, אוקיי? חיים כמו ברמת חיים שמלך בתקופה הקדומה הכי יותר היה מת לחיות בהם, אחי. אז שאתה אומר לי, אחי, שבן אדם קם, הולך להיות, לא יודע מה הוא עוסק, אחי, נניח ממלצר, סתם אני אומר, איזה באסה, נניח זה. אח שלי, הוא הולך 5, 6, 7 שעות, מוריד לאנשים אוכל לשולחן. הוא לא סולל כביש באוגוסט, הוא לא מרים לבנים, אף אחד לא מצליף בו, עושה את הכסף שלו. חוזר לנוחות, יש מזגן, יש חשמל, יש מוזיקה, יש משהו לעשן. אחי, אנשים חיים כמו מלכים. עכשיו, אני תמיד מנסה להסתכל... כמו מלכים, אבל איפה התכלית, אתה מבין? אבל תכלית, אתה לא... במישור הפיזי, כן. אתה יכול, כשאתה רוצה גלידה, אוקיי? אתה יכול ללכת למקרר לקחת את הגלידה, אוקיי? אבל אתה לא יכול לשבת בבית ולרצות גלידה. אתה לא יכול... וואי, אני ממש רוצה לרצות גלידה. זה לא עובד ככה. או שאתה בן אדם שיש לו תכלית, שהוא כאילו רוצה לפרוץ את הגבולות, ורוצה להגשים, ורוצה ליצור, ורוצה להתפתח, או שאתה לא, אחי. וזה לא הזמן שלך, או שלא גדלת ככה, או שאתה לא חושב על זה, או שיש לך צרות כלכליות כל כך גדולות, שאתה אומר כאילו, וואלה, אני כרגע אין לי זמן לחלום בכלל, תן לי להביא את הכסף. אתה מבין? אז כאילו, אני חושב שזה הדיסקט שנמצא בתוכך. אתה מבין? אתה יכול לקחת את זה ל1,000 מקומות ולהגיד, זה הגלגול ה-900 שלי, אני הגעתי לפה כדי כי אני כבר עברתי את השיט, את הצרכים, את החייתיות, אני רוצה מעבר. ויכול להגיד, וואלה, יש אנשים, אתה יודע, כאילו, באו, אני רוצה לאכול, לשתות, להתראות. אני גם חושב שזה דו-קוטבי, כי מצד אחד, הדברים הכי יפים שתראה שקרו בעולם, לדעתי, לטעמי, הם באו ממקום של סטרגל, של קושי. תסתכל כאילו באומנות, ביצירה, כאילו כל מיני אומנים, לא, גם במוזיקה, גם בזה, כאילו יצירה הכי פורה והכי מעניינת, נכון. מגיעה מהקושי, מצד אחד. מצד שני, הקושי הוא גם זה שמוריד אותך למטה, כאילו, אז זה כאילו גם וגם, המערכת לדעתי בנויה ככה שכמה שיותר להרגיל אותך לאזור הנוחות, מהבית ספר מתכנתים אותך כזה כמה שפחות, ואז זה באמת, זה תלוי בך, לאן תיקח את ה... כן. כאילו... איפה אתה רוצה להיות, אחי, זה שלך. לגמרי, השאלה נגיד, שאני שואל את עצמי, אם היה עולם אוטופי כזה, שוואלה, לא צריך לעבוד. אומרים לך, אחי, אנרגיה חופשית, הכל לא צריך לעבוד, תעשה מה שאתה רוצה, שאל את השאלה הזאת כל אדם, כן. אני בטוח שאני ואתה, נהיה לנו תשובה בשלף. אני ישר אגיד לך מה אני רוצה לעשות. אני רוצה ליצור כל היום מוזיקה ואומנות. שנייה, תן לי לקטוע אותך. תן לי לקטוע אותך. אם עכשיו אני לקוח שלך, לקוח, נניח בעולם מדומיין, אני בא לי לקנות שיר. סתם ממך, בא לי לקנות שיר. כן. מה אתה שואל אותי קודם כל? איזה שיר? איזה שיר? כן. על מה אתה רוצה שהשיר ידבר? כן, ברור, איזה זה מלא גורמים. נכון, יופי. איזה קשה זה בתור אמן, יוצר, שהחלום הכי וראש שלך זה שיתנו לך דף ריק, תיצור. ואז אתה מגיע לדף ריק, ואתה אומר, מה, ליצור, כאילו זה? תן לי שנייה איזשהו מסגרת, תכוון אותי דקה, כי אתה אוהב ליצור, אתה המוזיקה שאתה יוצר, אם אני יכול להגדיר אותה, ואני מת על המוזיקה שלך, אחי, זה כבר ככה אם יש פה מקום פרגן, חי, למה מת? אחי, חי על המוזיקה שלך, אחי, יש לי אותה בפלייליסט, אני שומע, אחי, השיר שאני הכי אוהב, אחי, זה תספרו לילדים את האמת, זה, אחי, והמונית עכשיו חזק רצח, שלא תגיד שאני סתם זורק פה, אני אוהב את המוזיקה שלך ולא זה, אבל אתה יוצר, אחי, מתוך, זה המסגרת שלך, כאילו, אתה רוצה, מגיע ממקום של שחרור תודעתי, אתה נגד המערכת, אתה מביא כאילו, בואו תראו עוד פן של דברים. כן, מחאתי, כאילו. בדיוק, אז עכשיו אני הנה עולם אוטופי אח שלי. כן. הנה עולם אוטופי, אתה רוצה אבטיח, כנס ככה אבטיח, אתה רוצה לחם, זה כולם, איזה לא יהיה לי על מה לשיר, אח שלום, שלי. שלום, ביום יום, אחי, הכל בסדר, כולם חברים של כולם, אין מלחמות, אין עוני, הכל מדהים, הכל יופי. אח שלי, אתה לא תיצור. הרי יצירה מגיעה מהמילה
יצר. זה התמרה של היצר. זה התמרה של היצר. אם אתה לא, משהו לא בוער בך, אתה לא תיצור. אחי, על מה אתה יכול להיות בוער? על זה שהעונה חרבנה לך על המדרכה? מה אכפת לך? כן, אבל בגלל שזה מציאות כל כך שונה, העולם האוטופי הזה, אז קשה לך לדמיין איזה מין בן אדם תהיה, כי כל החיים שלך מבוססים על חוויה קשה. אני יכול להגיד על עצמי. כל החיים שלי מבוססים על... אני ברחתי ממלחמה, כשעליתי לארץ באזרבייג'אן, נחתי בארץ, היה מלחמת המפרץ, חתכו לי את הבולבול בזה שאני מודע, אחרי זה עוד מלחמה, קשיי הסתגלות בתור עולה, אחרי זה צבא, אחרי זה עוד מלחמה. אתה מבין, כאילו, חיים של סטרגל, וזה מה שאני יודע, זה מה שאני מכיר, אז יכלתי להתלונן, יכלתי לא להתלונן, יכלתי למחות, יכלתי לא למחות, אבל אם היינו נולדים לתוך עולם אוטופי, קשה לך לדמיין איזה מין אדם תהיה בכלל. תודעתית, כאילו, איזה, אתה יודע, זה עולם אחר, זה כמו כוכב אחר. לכן, אני עדיין, איך שאני, באנרגטיקה שלי, אני הייתי יוצר, אבל כנראה הייתי, לא יודע, אומן רגעי, אחי. או הייתי שר על peace and love, הייתי שר על אהבה לקוקוס. אתה לא צריך לשיר על peace and love, כבר יש peace and love, אחי. כן, אבל הייתי שר כמה זה טוב, הייתי שר הללו, הללויה. אוקיי, יש מצב. משהו כזה. כן, וזה היה משעמם תחת, אבל כאילו בוא... או שאולי, אתה יודע, יש את הסיפורים על אטלנטיס, אם יצא לך לשמוע את המיתולוגיות, שהיה עולם לפני הציביליזציה שלנו, שהוא היה כזה אוטופי, והם היו תודעתית מאוד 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 גבוהים. עכשיו, לפי המיתולוגיה, מה הפיל אותם? שמרוב שהיה להם כל כך טוב, והם היו בכזה טוב, הם התחילו ליצור כל מיני סטיות, כל מיני הזיות אנרגטיות, הם היו יוצרים, היה להם טכנולוגיה ליצור חיים, הם היו יוצרים כל מיני יצורים בשביל כל מיני סטיות מיניות איתם. מה אתה אומר? כן, והם כאילו פירקו את השדה האנרגטי שלהם, ונפלו. ועכשיו גם זה בסופו של דבר סייקל. השחור, נכנס איתך לפילוסופיות עכשיו, השחור נועד למה שכבר אמרתי לפני כמה דקות, בשביל אבולוציה תודעתית. כאילו, כמו הסיפור הזה שאנחנו מכירים על אדם וחווה, שבחרו לקחת את התפוח, זה מה שהסיפור הזה מספר, הם בחרו לקחת את התפוח. בחרו את הקושי. בשביל לרדת לסטרגל. הם ידעו את זה, אדם אם הוא היה כזה, אתה יודע, ישות גבוהה, כן. הוא ידע מה הוא הולך לאכול, זה לא כי האישה חרטטה אותו. או שהוא היה גר בגן עדן, והוא היה תמים, הוא היה כמו העולם האוטופי הזה, אתה מבין? יש לו הכל, יש לו אוכל, יש לו זה. אתה צודק, אם דמיין עכשיו בשביל המשל, אם היית נולד בבית של משפחה עשירה, שלא ראית סטרגל בחיים שלך, לא ראית בעין, כן. או כמו שמשה היה בארמון של מלך מצרים, אז אתה לא היית יכול להעריך את השפע שלך, נכון. אם לא היית... אין לך יחס. אין לך יחס, אז האור, אותו דבר, אנחנו הרי תודעה של אור, התודעה רוצה להבין את עצמה, היא באה ממקום של אור, אנחנו אור שירד לחומר, ואז היצר שאתה מוסיף לו זה הופך ליצירה, זה בעצם התמרה של אור לחומר, חומר לאור. זה מדהים, אחי. זה מדהים. אז זה נועד, הסטרגל הזה, והקושי הזה, בשביל לגדול. הוא הכרחי. כן. כמה שזה נשמע הזוי. לא, זה לא הזוי. אחי, אם אפשר לקחת את זה למישור פחות, אתה יודע, אז נניח, יש את המשפט הזה, אתה בטח מכיר אותו, שתקופות קשות יוצרות... כן, גברים חזקים. גברים חזקים יוצרים, לא רק גברים, אני חושב שזה כן, אנשים חזקים. כן. אנשים חזקים יוצרים תקופות קלות, תקופות קלות יוצרות אנשים חלשים, אנשים חלשים יוצרים תקופות קשות, ואז עוד פעם, אתה מבין? כן. תסתכל את סבא וסבתא, אחי, הם היו אנשים חזקים. מאוד, אחי. שהיה להם תקופה קשה, לא משנה איפה בעולם, אחי. תקופה קשה. לגמרי, אחי. והם היו אנשים חזקים, אחי. בוא'נה, אחי, תלך לטסטסטרון של סבא שלי, זיכרונו לברכה, אחי, ושים אותי מולו, על הטסטסטרון שלי, אחי, רבע ממה אתה יודע, רבע ממה שהיה לו, אחי. הם היו גברים, אחי. לגמרי, גם עכשיו, היה להם התמודדות. הם יצרו תקופה קלה, כביכול. לא קלה, גם ההורים שלנו עברו דרך וזה, אבל הם יצרו, זה לא חייב להיות דור, אוקיי? זה תקופה כזאת שהם יצרו בשבילנו, זה תראה אותנו, אחי. כן. אתמול אני יושב עם חברים, וחבר שלי מתלונן, פקקים, יש בכל מקום פקקים. חם, אני לא יכול עם החום הזה. אני אומר לו, אני כולי דביק. הוא אומר לי, למה לא פותחים עוד כבישים, ולמה לא זה? ואז אני אומר לו, עזוב שנייה, פותחים עוד כבישים, שנייה. אמרתי לו, כמה נפשות אתם? אני, אשתי, אוקיי. כמה רכבים יש לכם? 2. אוקיי, בוא נלך המשפחה הכללית שלך, אבא, אמא, אתה, אשתך, האח שלך, כמה אתם? 6. כמה רכבים? 6.
אתה מבין שכאילו אבא שלי בשביל לקחת את הרכב, היה צריך לריב עם 5 האחים שלו, מי לוקח ביום חמישי את הסוסיטה של סבא שלי, כי צריך רק אחד לוקח, ויש רכב אחד, לכולם רכב אחד, אולי, אם בכלל. אז תראה כמה שפע, אחי, כל אחד מחזיק רכב היום, איך לא יהיה פקקים? בטח, גם הרפרנס הזה, אחי, שאתה מדבר עליו, אחי, היית צריך להגיד לו, סבא שלך עלה ברגל לארץ, אחי, כן. הלך חצי מזרח תיכון ברגל. האמת שספציפית לסבא שלי, אחי, סבא שלי, אם אני לא טועה, אחי, אתה עם מעיראק? סבא שלי, ספציפית, סבא, דור שמיני פה בארץ. סבבה, אז אחד סבתא שלי הגיעה מעיראק, סבא וסבתא שלי זיכרונם לברכה, אחי, גנבו אותם במטוסים לארץ מפרס, אחי, את כל הכסף, את כל העניינים, שחטו אותם, כל הספרים, ספרי תורה, הכל עניינים. לקחו, אחי, מאפס, ואללה, אחי, אנשים, מהאפס הזה, אחי, עדיין. ותראה אותנו, הם יושבים פה. והם לא התלוננו, ואנחנו, וסלח לי, כן? סלח לי. שאני מאמין שאני לא רק מדבר עליך, אני מדבר עליי, אני גם חלק מהיצירה שלי, אחי, זה תלונות, זה מה לא בסדר, ובוא זה, סלח לי, אבל לפעמים, אחי, אתה נכנס לפרופורציה, ואתה אומר, סתום את הפה מטומטם, על מה אתה מתווכח בכלל? המשפט הזה, דע מאין באת, משפט חשוב מאוד. אחי, פרופורציה, אתה יודע, פרופורציה, יש אנשים כרגע בהודו, אחי, שאם אתה נולד עני, אתה נשאר עני לנצח, ומוכרים את הילדה שלהם, אחי, בשביל עוד איזה כמה זוטות, אחי. עלינו, סתכל על הסבים שלנו, מה הם עברו, איזה חיים. גם על סבא שלי אני מסתכל, הוא היה בשואה, הוא היה במחנות של סטלין, הוא היה 4 שנים עבד סתם. לקחו אותו מהרחוב והמישו אותו למשאית. אתה קולט מה זה שלוקחים לך את סתום, אתה עבד. כן, אתה מבין מה זה לך שלוקחים לך את האופציה. הוא אמר לי, הוא היה ילד, הוא היה צם, אחי. הוא היה אוכל דרורים ברעב של אוקראינה של 1917, היה אוכל דרורים ויונות. אז אחי, אם אתה נזכר בזה, אתה אומר, רגע, כל מה שאנחנו עוברים עכשיו ב5 שנים האלה... הקוטג' יקר. חם לי, אני דביק, אני לא יכול עם החום הזה. כן, אתה מבין? אחי, אנחנו, החיים שלנו, עם כל מה שקורה, יחסית למה שאבותינו הלא רחוקים עברו, אחי, הפרופורציה הזאת, מה זה חשובה? כן, לוקחת על הדבר הכי קטנצ'יק בפרופורציה. הכי קטנצ'יק והכי שולי והכי זה. עכשיו אני מחליף חיתולים לילד, אוקיי? וואו, איזה סצנה. וסבתא שלי אומרת לי, אתה מחליף חיתולים, איך זה? אני אומר, אני קם באמצע הלילה, אני חושב שצריך להחליף חיתול. ואז היא אומרת לי, אתה יודע שאני, לאבא שלך ולאחים שלו, לא היה לנו טיטולים חד פעמי. היה להם חיתול בד, והילד היה מחרבן בפאקינג חיתול בד. אז היה צריך לכבס את זה. והיית פותח את זה, ומוציא את הקקי, ושם את זה בדלי, כי לא מכונת כביסה, מה? בסיר. ומרתיח את זה. על הגז, כן, עם מים חמים, והיה צריך שיהיה לך מלא חיתולים, אחי, כדי להרתיח את זה, ושיהיה לך עוד בארון נקי. אחי, לי החליפו ככה. אני כשנולדתי באזרבייג'אן של ברית המועצות, לא היה טיטולים. אני זוכר את זה, את סבתא שלי, בוחשת את הכביסה, אחי, עם השאריות של הסבון, הקטנות. הנה הוא יעיד גם, הוא גם סובייטי, לב איתנו, הנה הוא עשה את זה לאחיות שלו. באמת? וואו. אתה מבין, אז, כי אני באתי ממקום הרבה פחות מתקדם, אז, כאילו, אתה מבין, אז אחי, מה זה, אנחנו כולה לוקחים היום איזה קלקר, אחי, זורקים לפח, יאללה, אחי, תוך 3 אתה עורך אותו כמו לפח, אחי, לפח נגמר הסיפור. אז כאילו אפילו על הדברים הכי קטנים, אחי, אתה יודע, ראיתי תמונה, אולי אתה תאמת אותה, אני לא יודע אם זה נכון, תאמתו אותה, שיש חבל כביסה, אוקיי? עם, אתה יודע, קליפסים כאלה וזה, ועל החבל כביסה, מה יש? שקיות חד פעמיות, 2-3 שקיות חד פעמיות, ואמרו שזו תמונה מרוסיה, מלפני 60-70 שנה, שהשקית החד פעמית שאתה לוקח בסופר, כמה שקיות אתה רוצה? 20? לא, זה מתחילת שנות ה-90. שוטפים אותם, זה משנות ה-90, זה לא 60-70 שנה. מה אתה אומר? זה בשנות ה-90 היה, אחי. ששוטפים שקית חד פעמית של סופר. כן, זה עלה כסף, אחי. השקית עלתה כסף. כן, שהיו שוטפים. לא הבינו מה זה חד פעמי, אחי. אמרו, או, שקית, למה לזרוק? אז אני לוקח אותך עכשיו כמה עשורים קדימה, ואני אומר, תראה באיזה פאקינג שפע אנחנו חיים. מטורף, ואני כן, אחי, כל הזמן אשים את האצבע על זה של כאילו, למה רוצים לעשות לנו ככה, ולמה זה, ואתם לא יכולים להסתפק, אתה יודע, הגישה הזאת נגד הפוליטיקאים, נגד החזירות, יש גישה נגד החזירות, אבל אני לא יכול להסתכל על המערך על הנקודת חיים שאני נמצא בה, ולא להגיד תודה. וואלה, אתה יודע מה, יש הרבה חרא, נכון, אבל, אחי, אני חי בעתיד. כן. אחי, אני חי בעתיד. ואם זאת צריך להיזהר מזה, כי זה מאוד מחליש אותנו. השפע הזה, נכון. מאוד מחליש, זה כמו שאתה לוקח הכלב בית שלך. כן. מה הפך אותו מזאב לכלב בית
זה שהוא חי בשפע, והחטיפים סמרטטו אותו, אחי. סמרטטו. הוא כאילו אין לו כבר, הוא לא יודע מה זה יצר של להיות זאב ולצוד, הוא כאילו עם הדורות, עם הדורות, עם הדורות. נכון. לא היה להם את הירידות האלה שיש לנו, שהטבע, הבריאה, המטריקס, הקוסמי, שומר אותנו כל פעם, מדי פעם שיש סטרגל, אין להם את זה. ותראה מה קרה, אחי. רגע, זאב נהיה פינצ'ר, אחי. אז זאב נהיה פינצ'ר, אבל איך התחיל כל הידידות הזאת עם הכלבים? באופן תמים, אחי, הבני אדם השאירו זבל, השאירו איזה עצמות של על האש. לקחת את האזור מחיה שלהם. אוקיי, לקחת, בנית. אפילו חלקת, זה התחיל עוד הרבה לפני. חלקת, והם אין להם אוכל, אז הם באו לפח, או שזרקת להם לא, יש להם, אבל הוא ראה אוכל שלא צריך לצוד. בסדר. ואז הוא בריח ריח, ואז הבן אדם אמר, אופה, מה זה החמוד הזה? איזה גורים חמודים יש לו, ואז עברו אלפי שנים פינצ'רים. כלב היום, הפינצ'ר שלך, תמיד מה קרה להם? כן, הברבור שלך, אחי, חי היום יותר טוב מהמלך תות הנחמון. כן. אחי, יש לו גם הוא חי יותר טוב ממני, אחי. אחי, והוא חי יותר טוב ממך, אז עכשיו תגיד, אבל הוא איבד את היצר שלו, קוסומו על היצר. הוא שורד, ואם לא היינו צריכים גם לעקר אותם, אז גם הדור השני שלו היה שורד, והשלישי שלו היה שורד. להיות חמוד בעולם בני אדם, זה הדבר, היתרון הכי גדול שיש לך. תראה מה אנחנו עושים לחיות שאנחנו לא תופסים אותם כחמודות, או שאפשר לדבר איתם. תשמע, אני מאמין שאם אני אהיה שבוע הכי ברפת ותהיה איתי פרה, אני לא ארצה לאכול אותה, אחי, כי אני אסתכל לה בעיניים ואני אגיד כאילו, היא כמו כלב. כן. אבל תראה מה קורה שאתה רחוק מהבן, רחוק מהעין, רחוק מהלב, שים לי פרגית, כן. אחי, שים לי זה, שים לי לא פרגית, לא זה, שים לי המבורגר, תכין לי בשר. אז וואלה, אתה יודע מה, בשביל כלב שאיבד את היצרים שלו, אחי, הוא לא נמצא כבר בעולם שהוא צריך את היצרים האלה, אתה מבין? הוא יודע, הדרך הסתגלות שלו היא להיות חמוד, והם פיתחו מלא דברים, אחי, פתאום כשהוא רוצה משהו, פתאום יש לו, אתה לא יכול להגיד שהוא עושה מבט, אבל אתה מרגיש שהוא מסתכל עליך בצורה של, מה איתי? איך אתה עושה את זה, בן זונה? איך אתה מצליח להבין, ליצור זווית כזאת עם הגבות, אחי, או שהוא שם לך את הראש על הרגליים, או על השולחן. כן, כי הוא חכם, אחי, הוא יודע. יא בן של, איך אתה יודע להפעיל אותי רגשית. איך הם יודעים לעשות את המבט הזה כזה ש... כן, איך אתה יודע להפעיל אותי רגשית. וזה הציד והמרדף שלו של פעם. הוא לא צריך לצוד. כן, הוא צריך לעשות פרצוף חמוד. זהו, אחי. סבבה, הוא משיג אוכל? כן. חזק. אתה מכיר את המשפט הזה... עדיף להיות יום אחד נמר מאשר חיים שלמים כבש. אוקיי. יש כזה משפט, יעני, מאיזה סרט, לא יודע איפה, של משהו כמו... אז זה מזכיר לי את זה, כאילו, אתה בעצם אומר, עדיף להיות כבש מאשר נמר, נמר לא צריך... אני לא אומר לך כבש. לא כבש, כלבלב חמוד, אחי. זה מה שהם אמרו בסוף, אתה יודע, שתי הכלבים האלה נפגשו, אמרו לו, תקשיב, לצוד, אחי, זה 2000 לפני הספירה, רק תעשה ככה עם העיניים, וזהו, אחי, אתה לא צריך לצוד. אני חושב שבסופו של דבר, אחי, תמיד, ולא משנה איך נדבר ועל מה נדבר, בסוף, האמת נמצאת איפשהו באמצע. אז נכון, אני לא צריך להיות היום, אני יכול להיות רופס לחלוטין, כי אני לא עובד בעבודה שאני צריך להרים במשקלים, ואני לא צריך לעשות כל מיני דברים פיזיים, אני עורך וידאו, אני צלם, אני לא עכשיו וזה. אני בוחר ללכת למכון 4 פעמים בשבוע, אני בוחר לקחת את הכמות חלבון שאני רוצה את זה, כי לי חשוב ליצור סטרגל, כי לי חשוב שיהיה לי כוח לעשות דברים, שיהיה לי כוח, אני לא יודע מה יתפוס אותי בדרך, אני לא יודע מה אני צריך לעשות, גם מבחינה חיצונית בא לי קצת יותר בנוי, אני לא צריך את זה. וזה הסטרגל שאני בוחר, וכשאני חוזר הביתה, אני מדליק, יש לי מים חמים, יש לי מזגן שחם לי, יש לי את המיקסר שלי ואת הנינג'ה שאני מכין איתו דברים. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את היתרונות של העולם החדש, להוסיף, אתה יכול לבחור את הסטרגל שלך היום, ותבחר איזה סטרגל שאתה רוצה. אתה מבין? תבחר, תעשה אותו במסגרות שלך. אף אחד לא אומר, לך תהיה הומלס עכשיו 2 תבחר איזה סטרגל אתה רוצה, אבל תבחר סטרגל. אם אתה, כן, אז אם אתה, יש לך את התכונה שאתה תבחר סטרגל, כן. אתה מצב שלך טוב. בדיוק. זה שאתה מבין שאתה חייב סטרגל כלשהו, שישמור אותך באיזון. כן. ישמור אותך אתה יודע מה אני חושב, אחי, מכת המחץ, שהנוקאוט, אחי, שיגמור את האנושות, יהפוך אותם לצ'יוואוות סופית, זה AI, אחי. זה AI. אני פשוט נגנב, אחי. אני כאילו ברור שכולם יגידו, לא, מה יש לך, זה מדהים, זה חלק מההתקדמות. הכל טוב ויפה אם זה עוזר לך לייצר איזה תמונה, אם זה עוזר לך, לא יודע מה, אחי, לעשות איזה אפקט מגניב בקליפ. אחי, היום אנשים מדברים עם מחשב. נכון. מכורים לזה, אחי, הם מדברים עם צ'אט GPT, אחי, מה... אחי, זה fucked up, וזה... האנשים לא מבינים את ההשלכות
עזוב הקונספירציות שיש לי על זה, כן. אם אני אפתח את זה, כן. אבל אחי, לאן זה באמת מיועד? אבל אני כבר רואה לאן זה הולך, אחי, ולדעתי זה מקום, אתה יודע, אם העולם שלנו היה כאילו, עולם סבבה, הוגן, הכל מתנהל בצורה הוגנת, הייתי אומר, טוב, זה כלי עזר. כן. אבל בגלל שאני יודע שזה עולם של מניאקים מנהלים אותו, אחי, כן. ששום דבר פה לא תמים, ושום דבר הוא לא לשירותך, יש מזימה מאחורי כל דבר, אבל כן. כל דבר. אוקיי. יש שם מזימה אחו שילינג מאחורי הדבר הזה. תשמע, עוד פעם אני מחזיר אותך לנקודה, שעוד, אתה רואה כבר בין עם האיזון, מבין את האיזון. לא, עזוב את האיזון, עזוב. ברגע שאני רואה אנשים מדברים עם מחשב... אני לוקח אותך לאזור הבחירה החופשית, בסדר? שאני כאילו אומר לעצמי, בסופו של דבר, איך אתה יכול להגיע הכי רחוק בחיים שלך? אתה צריך, הכי רחוק בקריירה, אוקיי? אתה צריך למצוא מה אנשים רוצים, לתת לאנשים את מה שהם רוצים, ולא לרצות שום דבר בעצמך. זה המתכון שאתה כאילו יכול לחיות בצורה הכי טובה, שתמצא מה הוא רוצה, תן לו את מה הוא רוצה, ואתה בעצמך בחיים שלך תשתדל לרצות כמה שפחות דברים. אתה תשגשג, אוקיי? עכשיו, בסופו של דבר יש אנשים שמצאו בינה מלאכותית, זה התפתח, ChatGPT, כל אחד עכשיו במרוץ לפתח, יש אנשים שהראש שלהם עובד לא במוזיקה, עובד בקוד, והם רוצים לפתח וזה, ויש את המרדף. בפרומפטים, אחי, והם רוצים להביא את הצ'אט הכי טוב, כי זה המרדף שלהם, וזה הפשן שלהם לעשות את זה. ואז בסוף, בשורה התחתונה, ימצא הלקוח קצה בסוף הרחוב את המזרק של ה-AI, והוא ישתמש בו בצורה הכי נכלולית והכי התמכרותית שיכולה להיות, אחי, והוא יהרוס לעצמו את החיים. מצד שני, זה כמו, ראית את הסרט ללא גבולות? לא. NZT? לא נראה. זה על איזה מישהו כזה לא יוצלח וזה, שהוא איזה מישהו ברחוב בא ואומר לו, שומע, יש נוסחה חדשה לזה, משהו, אתה שם את זה, כדור כזה תבליט על הלשון, ופאק, נפתח לו כל האחוזים במוח שלא עובדים, והוא מתחיל לסחור הוא חוזר הביתה, ואתה אומר, איך אני חי, מתחיל לעשות כלים, כותב את הספר שהוא היה צריך לכתוב 2 ב4 שעות, ואז כאילו זה וזה מתפתח, ואז מגיע איזה דילר שקולט משהו קורה, גונב לו את החומר, ואז הדילר הזה, אחי, הופך להיות גם כאילו אקסטרה מעצמו. הוא עדיין סתום יחסית אליו, אבל הוא הרבה יותר חכם ממי שהוא. אתה מבין? זה תמיד לוקח את זה. כל אחד מקבל כלי. אם אתה סתום, אוקיי? ואתה בן אדם סתום, אחי, ואתה לא רוצה להתפתח, זה ידפוק אותך. אבל אם אתה בן אדם חכם ואתה לוקח את אותו כלי, אתה יכול להגיע איתו סופר רחוק, אחי. אינטרנט. המצאת השטן. לא, פצצה. אתה יודע כמה ידע יש לך באינטרנט? אתה יכול, מה שאנשים היו צריכים ללכת לספרייה, לפתוח ספרים, אנציקלופדיית האביב וכל מיני דבר. שנייה בגוגל, אחי. אז להסתכל על אינטרנט כמשהו רע, אתה משתמש בו רע. לא, אבל זה רק חרדים מסתכלים על זה משהו רע, אחי. יש מלא אנשים שיגידו, אינטרנט, זה הרבה יותר גדול, אחי, זה הרבה יותר גדול. נכון, אמרו את זה על הכל, אבל זה מדרגה שהיא כמו כל המדרגות ביחד, ואתה יודע, אחי, בסוף האינטרנט לא יכול להחליף בני אדם, ה-AI כן. האינטרנט לא יכול להחליף אינטליגנציה ורגש אנושי, ה-AI כן. ופה הבעיה, אחי. פה הבעיה היא זה שעזוב, כאילו, ברור שיהיה מי שיתמכר, ואני כבר רואה אנשים שמכורים בלדבר, אם זה בסדר. סתם לדבר איתו? סתם לדבר איתו. סתם לדבר איתו, בוקר טוב, מה שלומך? כן, אז סלח לי. אחי, אנשים מדברים איתו, כי אין לו עם מי לדבר, אין לו משפחה, אין לו חברים, ואני ראיתי התכתבויות כאלה, אחי. אז אולי זה טוב, אחי. שנייה, שאלה, אולי זה טוב. אולי אותו בן אדם, ביקום אחר, היה הולך לגשר, קופץ. יש את העכשיו, ויש את הלונג רן. לעכשיו, זה טוב. לעכשיו זה טוב, כי אתה אומר, אני עכשיו יכול להרוויח כסף יותר בקלות. וואי, למה לא? ועכשיו, אולי יהיה לי חבר, מחשב. אתה מבין? לעכשיו זה בסדר. זה כמו שאתה לוקח אטנט, לעכשיו זה טוב, בוא נראה מה יקרה למערכת עצבים שלך עוד 10-20 שנה, אחי. נכון. שאתה יודע, אתה יכול לקבל דימנציה, אז שווה? לא יודע. אז כאילו, פה, קודם כל, עזוב שאני, כאילו, לדעתי 90% מהאנשים יאבדו את העבודה שלהם, וחוץ מהחשמל והכוח הפיזי של השרירים, לא יהיה להם מה לתת. כי תחשוב, כמעט כל מקצוע היום, אם אתה לא אומן יוצר מקורי, למה שהיה לא יחליף אותך? בין אם אתה עורך דין, או רופא משפחה, או מזכירה, הכל אחי יעשה יותר טוב ממך, אחי. אוקיי, שנייה, רגע, דקה. סבבה. חלק מאיתנו אנחנו חיות,
אתה מסכים עם זה שבני אדם הם גם לפחות 50% חיה? יש הרי יש לך את מהחיה. הנפש, יש לך גוף, נכון? הגוף הוא מאוד חייתי. יש אפילו מוח לתאי, אז... פצצה, זה אומר שהגוף הוא חיה. אוכל, הגוף הוא שתייה, חיה, שינה, אחי, כן. יופי, סקס, עניינים, חיה לחלוטין. מה שנכנס זה התודעה, נכון? שזה כבר משהו שאתה יכול להתווכח עליו 1000 פעם, ואתה יכול להגיד חייזרים שמו את זה בך, כן. אתה יכול להגיד זה, ואתה יכול... יש כל מיני, יש גם כל וגם. מיני, פצצה, יופי. אם 50% מאיתנו זה חיה, אוקיי? וה-AI מגיע, והוא ייקח לאנשים עבודות, והוא יגרום לאנשים להיות מובטלים, אח שלי. בסוף נוציא אותו מהחשמל, אח קוסמת. שלי, לא, פאק את. שנייה, אני אגיד לך את זה, פאק את. הכלב יסתגל? כן. מי שלא יסתגל מת? כן. מי שלא יסתגל, יעני, ימות, לא ימשיך את השושלת. אתה לא רוצה להתחבר עם אנשים, אתה רוצה לדבר עם ChatGPT, אל תתחתן, אל תביא ילדים, נגמר השושלת. בסופו של דבר, שנייה, אני יודע שזה קשה להגיד דבר כזה, בסוף, אני מבין אותך, בא לך אחי. אתה אומר, זה חלק מהאבולוציה, אחי. מי שישאר ויביא את הצאצאים ויחליט שהוא רוצה וטה, סביר להניח שהוא הרבה יותר מתקדם, אוקיי? פה, אתה יודע מה, אני אשים מתקדם במרכאות. אני מסכים איתך, עכשיו שאתה אומר את זה... מה שישאר, יישאר חזק. זה לא אבולוציה. יישאר... אתה מבין? זה חלק, זה כמו שאמרתי, העולם הזה הוא שחור בשביל האבולוציה. בדיוק. אז עכשיו מגיע עוד שלב, וואלה, אני מסכים איתך, ואני אומר לאנושות, חבר'ה, תתכוננו, אחי. תראו את הסרט שליחות קטלנית 2. אם אתה לא רואה את הרכבת מגיעה אליך עכשיו, ואתה לא אומר איך אני או קופץ על הרכבת כדי להבין אותה ולהשתמש בה, או זז טיפה כדי למצוא מקום יותר נוח שהרכבת לא תפגע בי, אלא אתה פשוט עומד ואתה אומר, פאק את רכבת זה. אוקיי. אחי, אתה תאכל את הרכבת בפנים, אתה תמות, לא יישאר ממך כלום, וזה בסדר, כי לא ראית את הנמר בשיח, אתה מבין? לא פחדת מהנמר בשיח, לא זזת מהנמר בשיח, אמרת, אולי זה תרנגול, זה לא תרנגול, זה נמר, אוקיי. חייב את זה. אתה צודק, זה אומר שאנחנו כמין אנושי, כן. אם תוכנה מאיימת עליך, כנראה אין לך מקום בעולם הזה, אתה חלש מדי. אתה צריך או ללמוד איך לקפוץ על הסוס ולהשתלט עליו, או אחי, וואלה, בדיוק כמו בימי קדם, האדם הקדמון שאם לא יכול להתמודד עם נמר שבא עליו, כנראה לא ממשיך איתנו. בדיוק. יכול להיות טוב ויכול להיות רע, אבל בן אדם צריך לפתוח את העיניים, אחי. הוא צריך לדעת, למשל, סרילנקה, הכניסו להם, אחי, קורקינט חשמלי בסרילנקה. אתה יודע מה עשו הנהגי טוק-טוק? גמרו אותם באותו יום, למשחטות הם לקחו אותם, אחי. עם דלק. למשחטות, אמרתי להם, אין לכם פה, הייתי בסרילנקה, אין לכם, שאלתי אותו בטוק-טוק, אין לכם פה קורקינטים וזה? הוא אומר, שחטנו אותם, הוא הראה לי תמונה, אחי, שחטו אותם, אחי, זרקו אותם למים. אנחנו נפסיד עבודה. תחשוב עכשיו, אתה מגיע לסרילנקה, אתה מפעיל את האפליקציה, אתה עולה על קורקינט, אחי, אתה לא צריך את הטוק-טוק. כן. הם הבינו, הם לא טיפשים, הם הבינו, הם התאחדו, והם הרגו את הסכנה. זה אפילו לא עניין של טיפשות, כמו שזה עניין של ערנות. ונוכחות. כי גם אנחנו לא טיפשים, אבל אנשים כאילו, כבר אין להם זין לכלום, אחי, הם כבר כאילו עייפים, הם כאילו אומרים להם בפנים, אנחנו הולכים לגמור אתכם. הנה, אני זוכר שבחדשות היה את הקטע לקראת שנת 2025, שאמרו, הגזרות של 2025, הם כאילו בחדשות, קראו לזה גזרות, בלי להתבייש, הם אמרו, איך אנחנו נזיין אתכם ב-2025, במילים אחרות. ואף אחד כזה, אוקיי, עוד ביס משהו אוכל, אבל אתה יודע מה יפה פה? אתה יודע למה אף אחד לא זז? כי עם כל הברבורים, נוח לך. אתה אומר, אוקיי, אתה יודע מתי אתה זז? כשאתה לא יכול לא לזוז. שסוגרים לך את השלטר לגמרי. כשמגיע המים עד נפש, ואתה אומר, עובר את הנפש. אני מעדיף להיות בכלא, מאשר לעשות את השיט הזה. אז, אתה באמת עושה משהו. עכשיו אתה יכול להגיד לי, בוא נרים זה מהפכה, נעשה הפגנה על יוקר המחיה. אז אתה אומר, למה? מתוך 3,000 איש. יש לי עוד מסגרת בכרטיס, למה? כן, אחי, מתוך 3,000 איש, אחי, שיגידו לך שהם באים, יבואו 100. כי השאר, אחי, יש להם מחר עבודה, ויש להם תשלומים לאוטו, ויש להם משהו שמחזיק אותם, שהם צריכים מחר ללכת להרוויח את הכסף וזה. אם המצב היה כל כך קטסטרופלי, שהוא יכול לעבוד כל החודש, אבל אין לו להביא את האוכל לילד שלו, אז הוא אומר, אתה יודע מה? אני שורף את המדינה. אין לי יותר... אין מה להפסיד. ואלה החבר'ה שלמעלה, הם יודעים להשאיר לך את העוד טיפה מסגרת, והם תמיד יפתחו לך עוד מסגרת. למה? כי הם מדפיסים את הכסף הזה חווה, אחי, העיקר שתהיה שפוט שלהם, זה הכל. אז אני אומר, אם עדיין נוח לך, איפה שאתה נמצא, ואתה לא מרגיש צורך להילחם, יכול להיות שאתה לא צריך להילחם. אתה מבין? יכול להיות שאתה אין לך את הצורך להילחם. כן, זו שאלה פילוסופית, כי רוב האנשים מסתכלים על הכאן ועכשיו,
והמעטים האלה שכן עושים את המלחמה כשאחרים מסתכלים עליהם, אומרים מה הבעיה שלכם, זה אלה שיש להם את התכונה להסתכל טיפה קדימה, לאן זה הולך. כן? כן. כמו שעכשיו דיברנו על ה-AI. כן. וואלה, לכאן ועכשיו, הכל טוב, אבל כאילו, אתה יודע, לאן זה הולך? אף אחד לא חושב על זה, אני בטוח. רוב האנשים הממוצעים לא חושבים על זה, ובסדר, אחי, האבולוציה תעשה את שלה, ומה שבטוח יהיה פה מעניין, אחי. ומשעמם לא יהיה. לא יהיה. משעמם לא יהיה, אחי. והדבר המהותי ב-AI, אתה יודע, זה כבר אני נכנס איתך לתיאוריות קונספירציה קצת. כן, אני מחכה לתיאוריות האלה כבר. כמה זמן אנחנו פה במצלמים? כמעט שעה? יש פה תרגיל, אחי. יש את הפיתיון ויש את המטרה. הפיתיון זה כביכול לתת לך קיצורי דרך ושירותים כמעט בחינם, כן? אתה יכול היום להיעזר בצ'אט GPT, כמה זה עולה? גרושים. כן. אתה יכול היום להיכנס לאפליקציות, לג'נרט דברים מטורפים, נכון. כמה זה עולה? גרושים. גרושים. אז אתה אומר, רגע, מה יוצא להם מזה, אחי? כל הפיתוח המטורף הזה, בשביל השקלים הקטנים האלה? אז עכשיו, מה עומד מאחורי זה? כן. עכשיו, לדעתי, מה עומד מאחורי זה? זה ליצור, הבינה מלאכותית, היא עכשיו בכלל לומדת אותנו. לומדת אותנו. היא לומדת אותנו כדי לייצר תודעה סינתטית, אחי. אוקיי. כדי לייצר תודעה סינתטית, כדי שיהיה אפשר, קודם כל, הם יוכלו לייצר אנשים על בסיס הדאטאבייס, זאת אומרת, הם לומדים מה הבן אדם, איך הוא חושב, איך הוא מרגיש, מה מעניין אותו, מה לא מעניין אותו, מה הוא רוצה לדעת, מה בעיניו אסתטי, מה בעיניו לא אסתטי. בסוף, אחי, הם ייצרו בינה שהיא, ברגע שהם הכניסו את הבינה הזאת לתוך מכונה, לתוך רובוט, כן? אחי, יהיה פה מישהו שגם יכול לתת לך מכות, וגם יותר חכם ממך פי 10,000. אוקיי. ואז כאילו, זה כבר יהיה משהו, אשכרה סרט שליחות קטלנית 2, אם אתה זוכר אותו, אני לא יודע. אוקיי, סבבה. יש סרטים יותר עדכניים. כרגע אין את הרובוטים האלה, נכון? כרגע, עכשיו אני אגיד לך משהו עוד יותר עמוק. שהיה את הרובוטים האלה כמו. כרגע, נו. נכון, אתה אמרת, יש מושג כזה, יש אנשים שקוראים להם NPC. כן. עכשיו, האנשים האלה, בגוף הם אותם אנשים כמוך, כן? אבל התודעה שלהם, זה AI קדום שיצרו תרבויות מזמן, כל מיני, נגיד, נקרא לזה חוצנים. אוקיי. אוקיי? כאילו כשאתה אומר, רגע, יש לך בריאת האדם, כן? נגיד אם אנחנו מסתכלים על ספר בראשית, סיפור בריאת האדם, שם מדובר על בריאת התודעה האנושית, לא הגופים האלה. התודעה האנושית, שהיא בצלם דמותו ותבניתו, היא חלק מאיזושהי תודעה גדולה שחובת עצמה במקביל פה במלא גופים, אז כנ"ל גם כל מיני חוצנים נקרא לזה, או תרבויות היו קיימים עוד לפני שנוצרנו, הם גם להם היה צ'אט GPT, גם הם יצרו בינה מלאכותית מטורפת, והם כבר הביאו את זה לרמה, שכבר לא מכניסים את זה לרובוט מכני, מכניסים את זה לתוך גוף, על מנת לקצור חשמל מהפלטפורמה הזאת. שנייה, רגע, ונניח שאני הולך איתך עם התיאוריה הזאת, למה אנחנו לא יכולים להסתכל על זה שאולי הוא אני גם, אולי אני היא בינה מלאכותית שיצרו. אולי. אני תמיד מוכן לקחת בחשבון, שאם אני מסתכל על מישהו, אני בסופו של דבר שאני אומר לך NPC, ואתה יכול לקחת את זה. זה לא משהו רע, וזה לא בקטע רע, זה לא להתנסה על אף אחד, כן, שיהיה ברור. אני תמיד מנסה, אחי, להסתכל שנייה, ואני אומר, וואלה, הבן אדם הזה, ה-NPC הזה, אוקיי? נורא, כאילו, אתה יודע, אולי הוא ככה, אני פשוט מסתכל עליו כבן אדם הכי מנומנם. אתה מבין? הוא פשוט בן אדם בלי patience. הוא פשוט בן אדם שיש לו את המסגרת שלו, וזה מה שהוא רוצה במסגרת שלו, אחי, ולא מעניין אותו מעבר לזה, הוא לא נמצא. יש ויש. יש בן אדם שהוא חלקיק של הבורא, והוא פשוט ישן, הוא מנומנם, ויש תודעות שהן סינתטיות, והם לעולם לא יתעוררו. אין להם את הפונקציה הזאת. רציתי להגיע לנקודה הזאת איתך. סבבה? כי ידעתי שאני אגיע לפה, ואני ידעתי שיגיעו... עד הלום. עד הלום, כן. ואני חייב להגיד לך על ה... וסליחה, אני אסיים. כן, סליחה. ה-NPCs האלה, כן. עוד פעם, זה בלי להתנסה על אף אחד, זה יכול להיות ההורים שלך. כן. זה יכול להיות ש-NPC הביאו אותך לעולם הזה.
כי זה לא קשור, זה לא גנטי, אתה מבין? אוקיי. אתה אומר, באת למכונה. כן, אחי, רחם של אישה זה פורטל למטריקס הזה, לעולם הזה. רחם של אישה זה מדפסת 3D. זה פורטל לעולם הזה, אחי, וזה לא משנה איזה תודעה יושבת שם. זהו, כדי שזה יהיה ברור, זאת אומרת, זה מסביר למה יש את האנשים האלה, שאתה אומר, אחי, נו, איך אתה לא מבין? איך אתה לא מבין מה אתה עושה? איך אתה לא מתעורר? והרבה פעמים זה אנשים קרובים אליך, שאכפת לך מהם, והם כאילו כמוך, מאותו משפחה, מאותו בית. אתה אומר, אני בשר מבשרכם. איך אתם לא מבינים את מה שאני מבין? וזאת התשובה, כי התודעות שונות. בני אדם הם סוגים שונים של תודעות. נכון. זה גם איך, כאילו, איך גידלו אותך, למה נחשפת, אתה מבין? אבל אני חייב לשים פה איזשהו, כאילו, דיסקליימר, אוקיי? או להגיד משהו שכאילו, אנחנו מדברים, אחי, הרבה לפני 2019. ואתה היית אומר לי אז בתקופה ההיא דברים שאני הייתי אומר לך, נו, אח שלי, מה אתה עכשיו בא לי עם אתה יודע, אם מדברים עכשיו על ביבי הקים את חמאס, הוא משלם להם כסף, ואני אמרתי לך, תגיד לי, מה האינטרס שלו לשלם להם כסף, כדי שהוא יפגע בנו, וזה וזה וזה. ואז דיברת איתי על עוד לפני זה, אמרת לי משהו שיהיה עוד מעט משהו גדול בעולם, שתתתי, ואמרתי לך, טוב, אחי. ואז דברים באמת קרו, ואז דברים קצת גרמו לי להיכנס לעומק, אחי, וכאילו לנסות לראות גם את הצדדים השונים, אוקיי? ולהיחשף, וחלק מהם אני אומר, נכון, וואלה, הנה, זה מול הפנים, כאילו, זה מול הפנים גם כבר, חלק מהדברים שהיו קונספירציות פעם, כאילו, כבר היום אומרים לך את זה בפנים. הנה, אנחנו יצרנו את חמאס, כדי שהוא ילחם עם איך קוראים להם, הרשות הפלסטינית, כדי שזה, ואז אתה מבין, אוקיי, אל-קאידה, וכל הדברים האלה וזה. ואז אתה מגיע לאיזשהו פיק, אוקיי? שאתה אומר, אני לא מאמין לכלום ולאף פעם יותר, אוקיי? אבל אז, אחי, משהו, אצלי לפחות ירד בפיק הזה. כי חלק מהאנשים, אחי, נהיו all in בזה, אוקיי? הם נהיו all in בזה ברמה שאני היום אומר, קודם כל אני שונא כבר את המילה הזאת להתעורר, אחי, ערים. זה כאילו כבר עושה לי, כאילו הפכו את זה להיות כזה כמו, די. אתה יודע, כל אחד היום הפך להיות ער, אחי, כל אחד, ראיתי תמונה של איזה חטוף, אחי, שהצטעם עם המשפחה שלו, האמריקאי, שהוא מחזיק ביד, אחי, קופסה עם בורקסים. קופסה עם בורקסים, בן אדם משתחרר, הביאו לו קופסה עם בורקסים משולשים. מישהו מעלה את זה לאיזה קבוצה, עושה עיגול לקופסה הזאת. תראו, משולשים. ספר לי על זה, המשולשים, הנה, הוא מסמן לנו מול הפנים, זה 3 וזה גם 6 בורקסים, זה 6, 3. אחי, אתה חולה נפש, שומע? לקחת כל מה שגורם לבן אדם לשנייה לפקפק ולחשוב מי שולט עליו ואיך וזה ואיך המנגנון עובד, הגחכת אותו לחלוטין, כי אתה חולה נפש, ואתה מוציא אותי גם עכשיו, בגלל שאני כאילו חושב לכיוונים שיש מערכת שכאילו היא נגדי וזה, אתה מוציא אותי ליצן, כי תראה איך אתה מתנהג, אתה מבין? ואז אמרתי לעצמי, חלק מהעניין של 1,000 מרכאות, להתעורר, אוקיי? זה קודם כל לא להאמין למה שאומרים לך. נכון? אתה אומר, וואלה, מה היא אומרת בחדשות יונית לוי? אני לא שלא מאמין, אני שואל את השאלות, אני רוצה להבין מאיפה זה מגיע, אני הולך אחרי הכסף, כביכול, אוקיי? אבל צריך גם לדעת ולהבין, לפקפק גם במידע שאתה לא מקבל מהמיינסטרים, אתה מבין? גם מהחברים הערים שלך פתאום שבאים ואומרים לך, אתה יודע שיש גלגול נשמות ויש גן עדן? מאיפה אתה יודע? ומאיפה אתה מדבר על זה בכזה ביטחון? שנינו פה באותה סירה, אתה יודע, מישהו פעם אמר לי, האתאיסט הכי גדול והערב הכי גדול, שניהם יושבים באותה סירה. הוא לא היה בעולם הבא, הוא לא היה בעולם הבא. זה צועק לך רק ביבי, השני אומר לך רק לא ביבי, שניכם באותה נקודה, אחי. אז אני אומר, אני לא יודע, אחי. יש מצב? לא יודע, אחי. כן. יש מצב, יש גלגול נשמות, יש מצב שלא, יש מצב שיש גן עדן, יש מצב שאנחנו חוזרים לריק, אתה מבין? כאילו לא יודע, אני יודע מה שאני יודע. אני יודע, אחי, אני מסתכל על אני טועה עם עצמי, לפעמים אני נוהג ככה באוטו, אחי, ואני, אתה יודע, עולה בי הרבה פעמים השאלה, אחי, מה זה החיים? כי אני לא יודע מה זה להיות לא חי. מה זה, אחי? באיזה מסגרת אני נמצא? המקביל של לא לחיות, לא להיות כאילו במציאות, זה לישון. אין לי שום דבר מה זה, אחי? איפה אני נמצא? וזה מחלחל, ובגלל שזה מחלחל, השאלה הזאת, אני כן יכול לחשוב שיש משהו שהוא כאילו יותר גדול ממני, אתה מבין? כי מה אני בכלל? אבל אני לא יכול לדבר איתך על דברים ולהגיד, מרק צוקרברג הוא חייזר. אחי, אנשים אומרים לך את זה כאילו הם ראו אותו, לובש בגד. אבל זה גם עוד פעם, איך אתה מקבל את מה שנאמר. אני איתך 100%, ממש, אני בעצמי עברתי את כל השלבים האלה.
זאת אומרת, אני תמיד אחריך, אחי. אני עברתי את השלבים האלה, אני גם לפני 17 שנים, 18, שלראשונה נחשפתי לזה, שיש אילומינטי וחוימינטי, אני גם הייתי ככה, אני, משולש, הייתי בזה, אבל למזלי, אחי, התהליך שלי המשיך, והמשיך, ואז אני הבנתי, אתה יודע, התקדמתי רוחנית, הבנתי כאילו ככה וככה, והיום אני אומר, fuck it, מה אכפת לי כאילו, אין אלו, מה, די כבר, אחי, אני כאילו הבנתי שלהיות ער באמת, כן. זה הכי להיות מחובר לעצמך, להבין דברים ולא להאמין בדברים, לדעת דברים, להרגיש דברים ולא להאמין בדברים. ומה שעכשיו תיארת, זה מלכודת שרבים מהמתעוררים נופלים אליה, ומה זה המלכודת? זה להיתקע בשלב הראשוני לתמיד. ואז זה בעצם, אני לא קורא להם ערים, לדעתי זה אובססיה. אתה נתקעת על משהו אחד, זה אובססיה, ואני חוויתי את זה, אחי, יש כאילו קבוצה של אנשים. חשבו שאתה הם האלומינטים. כן, אחי, בגלל שיהיה לי... חשבו שהוא האלומינטי. כן, כי יש לי עטיפה של אלבום עם עין על המצח. עכשיו הם במצב שהם כל עין שהם רואים, זהו, אחי, הם אפילו לא מבינים מה זה אומר, מה עומד מאחורי הסמל הזה. כן. שהעין הזה בכלל מסמל את התודעה. כן. כן? ועכשיו... יש לי תמונה מלפני איזה 10 שנים שהצטלמתי פה בסטודיו עם נטה, ברזילה, עבדתי איתה איזה משהו מזמן, והיה לי חולצה מתאילנד, שפה יש את הסמל $100 עם הפירמידה, ומתחת יש עוד סמל שהוא בכלל סמל סרי ינטרה, סמל הודי מקודש ופוזיטיבי, וזה חולצה מהקניון, אחי, ששילבו שם 2 סמלים, הוא ממסדי, והיה לי גם תקופה שהייתי מצטלם ועושה מודרות של יוגה עם היד, אחי. זה תנוחות יוגה, זה תרגול יוגה, זה לסגור מעגלים חשמליים. עכשיו הבן אדם שהוא אובסס, כל מה שהוא לא רואה, אילומינטי. כל מה שהוא לא מכיר, כאילו, אילומינטי, שטן. עכשיו, זה מצב מסוכן להיות בו, ואני גם מסכים איתך שהממסד בכוונה שחרר את התיאוריות האלה, כן, הרי אחי, אם הם שולטים בעולם בצורה אבסולוטית לחלוטין, ושולטים באינטרנט ושולטים בהכל, הם יכלו לעשות שכל המידע הזה בכלל לא ידלוף, וברגע שהוא ידלוף נמחק במקום. נכון. יכלו, אבל למה הם משחררים אותו? משתי סיבות, גם כי קרמטית הם חייבים להראות את האמת, in plain sight, כרגיל, אבל גם כי הם ידעו שהאחוז הזה של האנשים שמסוגל לחשוב קצת מעבר מחוץ לקופסה, את רובם זה יפיל. כי רובם יתעקעו באובססיה הזאת, ויפספסו את העיקר. אני לא רוצה, אני רגע חוזר שנייה לעניין. עוד פעם, זה התיאוריה שלי. לא, סבבה, אני אומר, אני איתך בזה, אני חושב אבל, שאתה נתת להם הרבה מאוד קרדיט, כשאמרת שהם נתקעו בשלב הראשון. אני לא חושב שהם הגיעו לשום שלב, אני חושב שהם המירו את הדרמה המיינסטרים, לדרמה שהיא האנטי מיינסטרים. הם לא התקדמו לשום מקום, מבחינתם זה כמו שבן אדם, הדור של ההורים שלנו יושב מול הטלוויזיה וצופך, אוכל את כל השיט שמביאים לו בחדשות. אז הם אוכלים שיט אחר. אז הם אוכלים את השיט שהוא מגיע עכשיו מהאינטרנט, מכל מיני כאלה שמפיצים את האמת שלהם. אז את השלב הטרומי, אוקיי? כאילו, אני מתכוון שלב... רק עברת את הגדר, לא התקדם, לא עלית מדרגה. בתכלס כן, אני מתכוון לשלב שכאילו אתה יכול להכיר בזה שכן קיימת איזה אליטה. יש אליטה. והיא עתיקה ויש להם סמלים ויש להם את הארגון שלהם, עצם זה שאתה מוכן בכלל לקבל את זה, לזה אני קורא שלב ראשון. נכון. אבל בתכלס אתה צודק בזה שאפילו לא הייתי קורא להם מתעוררים, כי כמו שאתה אומר אחי, הם עברו מדרמה של חדשות, ומפרנויה של חדשות לפרנויה של קונספירציות במקום... החטופה שעשתה ככה עם היד. כן, אחי, אין לה אצבעות, אחי, שחרר אותה. עכשיו, תשמע, עוד פעם אני אומר, יש את החבר'ה שאומרים, 7/10, עוד פעם אנחנו נכנסים לקרה במכוון וטה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואני יכול להגיד לך את האמת, אני גם מפלרטט עם הרעיון הזה, ואני גם, כי אני מגיע מהמקום, אני אומר, אחי, אנחנו כאילו, אין דבר שהוא כאילו, אתה יודע, אופס, 7 שעות, אתה יודע, אופס, אנחנו לא רואים כלום, ובסופו של דבר, אני לא זוכר מי אמר לי, אולי זה אתה אמרת לי, אבל בסוף השלב האחרון, המסיבה של 7/10, זה 2 מדינות לשני עמים, לתת את המפתחות, לנקות את חמאס, ולתת את המפתחות לבעל הבית החדש, למי שצריך לקבל את בעל הבית החדש,
כנראה שזה יהיה או משהו אמריקאי, או משהו זה, ובתחילת המלחמה אין סיכוי, לא יהיה פה דבר כזה, והנה אנחנו כאילו 2.5 צעדים, אוקיי? לנקות עם טובי בנינו את השטח, כביכול, ולתת אותו למנהיג אזורי חדש, אתה מבין? לקדם אינטרס של מישהו אחר בכלל. לקדם אינטרס של מישהו אחר, זה מלחמות שקורות פה בגלל אנשים אחרים, וזה, אבל זה לא כזה קונספירה, אם אתה הולך אחרי הכסף, אתה בדיוק מבין, כאילו, בסופו של דבר, רגע שנייה, אולי לבן אדם הממוצע יהיה יותר קל להבין, אם פשוט תסתכל על כסף, אוקיי? עזוב שנייה, אילומינטי, חייזרים, אנשי לטה. אז את זה אני מגדיר התעוררות. התעוררות זה להסתכל מעבר מה שקרה בשטח. לנורמה המקובלת. כי זה לבן אדם הממוצע מאוד מאוד קשה. כן. מאוד מאוד קשה לעכל שדבר כזה יכול להיות, שיקריבו אנשים בשביל אינטרס כזה או אחר. ובן אדם הער אומר, כן, יכול להיות. כאילו, זה כאילו להסתכל מחוץ לקופסה, כי הישן הוא ההוא שהוא בתוך הקופסה המוגבלת הזאת, שאומרת, לא, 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 רק מה שהגיוני ונכון יקרה, משהו כזה לא, אתה מבין? כן. זהו, בסופו של דבר, אחי, התעוררות, איך שאני מגדיר, זה התעוררות רוחנית, כי מה שגורם לך להיות בתוך קופסה, בתוך קובייה, זה קהות רוחנית, זה ההפך מרוחנית, אתה מחובה. זה מה שזה, ואתה יודע, יש עוד משפט, אחי, שאני הולך איתו הרבה זמן, שהוא מסכם את כל מה שאמרת, אחי. אני יודע מה לא נכון, אבל אני לא יודע מה נכון, או הפוך. ככל שאני יודע יותר, אני יודע שאני לא יודע כלום. אני יודע שאני לא יודע. אבל, ומעבר לזה, חלק מההתעוררות הרוחנית, הרי מה זה המטריקס? המטריקס זה להיות כלוא בהיגיון, אבל ההיגיון הוא מאוד מוגבל בכלים שיש לך כרגע. נכון. ובסופו של דבר, לצאת ולהתקדם רוחנית זה להבין שבשבילי, בתהליך האישי שלי, שהבנה היא מעבר ללוגיקה של המוח. אני משתמש הרבה בלב ובאינטואיציה, ומאפשר לעצמי, לא יודע אם לקרוא לזה לתקשר, כאילו להעביר דרכי מידע שהוא מעבר לחושים הבסיסיים האלה שקיבו אותנו לתוכם. נכון. לכן הרבה פעמים אני יכול להגיד ככה וככה, שזה בכלל לא נשמע הגיוני, אבל אחי, זה מסתנכרן לי. לך. לי. אתה מבין? זה מדהים. לי, ואני לא מצפה שתגיד כן. נכון. אני אומר, זה מה שאני מרגיש. אבל אתה יודע מה יפה? א' כל אתה עוד צריך להסביר את עצמך. נניח, עכשיו אנחנו פה בזה, אנחנו מדברים, אז זה כן זה, אבל איפה שמעתי את המשפט הזה עוד פעם, אני לא זוכר, אבל מישהו פעם אמר, אם אני אבקש ממך שתסביר לי למה אתה מאמין במשהו, ואתה באמת לא תמצא דרך להסביר לי את האמת שלך, סביר להניח שזאת לא האמת שלך. זה האמת שאתה שאבת ממישהו אחר, אוקיי? ואתה פולט אותה החוצה, כי אתה חושב שזה הגיוני. סתם, אני נותן לך דוגמה, יכול להיות שהדוגמה תהיה שיא מטומטמת, אבל כאילו זה. סתם, למשל, אנשים שמאמינים בנשמות, אוקיי? בזה שיש איתנו עוד אנשים פה וזה. עכשיו, יש מישהו, נורמלי לחלוטין, או מהקצה השני, פלופ לחלוטין. אוקיי, עשה עכשיו טקס איוואסקה וזה, והוא חווה משהו. הוא ראה משהו, הוא הרגיש משהו, אוקיי? והוא הולך בעולם והוא אומר, אני בטוח שיש דברים XYZ, ואתה שואל אותו למה, והוא אומר לך, הייתי XYZ במקום ככה וככה, ואני ראיתי, ואני הרגשתי, ואני זה, וזאת האמת שלו, הוא באמת מאמין בזה. ואז מגיע השלב השני, שהוא מספר את זה למישהו, ומישהו שואב את המידע הזה, ואז הוא הולך בעולם והוא אומר, יש נשמות, יש זה, ואז אתה אומר לו, איך אתה יודע? חבר סיפר לי, רגע, שזה כבר עבר יד אחת, יש מצב שהוא באמת חווה את האמת שלו, אבל יש מצב שגם מישהו שיקר לך, ושזה לא האמת. ואם אנחנו מדברים שנייה, למשל, על דברים מעבר, סתם למשל, מישהו בא ואומר, העולם שטוח, העולם עגול. אני אפילו לא נכנס לזה, כי לך אין הוכחות, ולך אין הוכחות, ופה זה זה, ויש מצב שאתה צודק, ויש מצב שאתה צודק, ויש מצב שאתה יודע, כאילו, אני לא יודע, אבל מה האמת שלי? אתה מבין? האמת שלי היא שאני קם בבוקר, יש שמש, אני בוחר מה אני אוכל, אני בוחר מה אני מכניס לגוף, אני בוחר מה לא לצפות בטלוויזיה, אני בוחר מי סובב אותי, אתה מבין? זה האמת, אחי. אתה מקבל מידע, אתה יכול לאבד את המידע הזה למשל, אתה יודע שסיגריות גורמות לסרטן, בסדר? אתה יודע שסיגריות גורמות לסרטן. עכשיו, אתה יכול להגיד, בסדר, סבבה. ולהמשיך לעשן, ואתה יכול להחליט, אני יודע מה זה גורם, אני שם את זה בצד, זאת הבחירה שלך. אתה מבין לאן אני הולך עם ה... כן, כן, זה שלב מאוד מאוד חשוב, אחי, במה שנקרא, בדרך לגאולה. להיות במצב הזה, שמישהו אומר לך משהו,
ואתה פשוט מקבל את זה כמשהו שהוא אמר, זה לא אומר שזה תקף עליך, אם תשים לב, אנחנו חיים בחברה, אחי, אתה אומר משהו שמישהו לא חושב, יכולים לשחוט אותך, ופשוט, בונה, סבבה, בן אדם אומר משהו, זה האמת שלך, הכל טוב, אני מקבל אותה, זה לא אומר שזה תקף עליי, או תקף עלינו, וזה משהו שאני נתקל בו הרבה, ובטח גם אתה, אחי, בתגובות של התכנים. יש המון אנשים, שאתה יודע, אומרים, מה אתה משוגע, אתה חולה נפש, אתה דפוק, אתה פלופ, אתה נרקומן. כן, מה אכפת לך? מה אכפת לך? אני אומר את שלי. כן, מה זה מעניין עליך? זהו, אתה רוצה, תקבל, לא תקבל, אבל אחי, אם העולם היה כזה, כאילו זה התעוררות רוחנית, זה התעוררות, להבין שיש אין ספור עולמות, חוויות, אמיתות, אין אמת אחת. נכון. יש לכל אדם את העולם שלו, את האמת שלו, ופשוט תכיל את זה. כן. תכיל את זה. בן אדם אומר משהו שאתה לא מסכים, שאתה לא מקבל, שמעתי אותך. כן. מעניין, ראיתי את העולם שלך, הצגת לי את העולם שלך. נכון. ואז ברגע האמירה שזרקתי מקודם, שלא כל התודעות הם AI, לא כל התודעות הם NPC, כן. שיש גם AI, אנשים שהם AI, אז ברור שאני לא יכול להוכיח לך את זה על הנייר, אחי, במחקרים. מבחינתך זאת תיאוריה. אבל זה מבחינתי, בתפיסה שלי, כן. זה בדוק נכון, בתפיסה שלי. נכון. כי אני אומר, בונה, אם אני עכשיו מייצר טכנולוגיה כזאת, נכון. סביר להניח שכבר עשו את זה, כי אין חדש תחת השמש. ואני לקחתי את זה קדימה ואמרתי לך, יש מצב שאני הטכנולוגיה כן, הזאת. ויש מצב, תיאוריה, יש מצב גדול, וזה גם כיף להתפלפל. אתה יודע שמאז התקופה של המגפה, עוד פעם אני אומר, לפני זה הייתי בן אדם שממש חייב כאילו בשולחן עם חברים או בשולחן עם משפחה או תמיד חייב כאילו אם מדברים על משהו אז להגיד מה אני חושב על זה ולהתווכח על זה וזה ואז פתאום משהו קורה עם הזמן ואתה פתאום כזה אני יושב עכשיו בכל מיני פורומים אוקיי בכל מיני פורומים ואם זה בפורום שאני יושב עם רופאים אחי, אוקיי, או בפורומים שאני יושב עם אנשים שמדברים על פוליטיקה, או עם אנשים שזה, והם מדברים, ויש בהם המון אמוציות, נגד X, נגד Y, נגד זה, ואני מוצא את עצמי, אחי, 99% מהזמן שפשוט, אני מקשיב, אני אפילו לא מדבר, אני לוקח על עצמי, אתה רואה אותי פה עכשיו מדבר הרבה, כי אנחנו בפודקאסט, אוקיי? אבל משהו השתנה בי ברמה של כשאני נמצא עכשיו בפורום של אנשים, אני מאוד מאוד כאילו גם עובד על זה, וגם לפעמים זה קורה ולפעמים זה, אבל מאוד מאוד משתדל לא להביע את דעתי אם לא שואלים אותי, וגם אם אני כבר בוחר איזה דעה להביע בשולחן, כי אני יודע שאם עכשיו אני יושב עם רופאים ואני אגיד להם, חברת התרופות, הם גדלו על זה, הם חונכו על זה, הם עשו 7 שנים בזה שמי שכתב את המחקרים זה מי שמממן את התרופות, אוקיי? הם לא שם, הם יחשבו שאני הזוי, וואלה אחי, אני אוהב את האנשים האלה, ומבחינתי כאילו אחי, תעשה את שלך, ואני אעשה את שלי, ועוד פעם, בסופו של דבר, אם תשאל אותי, אם תבוא להתייעץ איתי על משהו, אני אגיד לך מה אני חושב, אחי. כל כך כיף לחיות ככה, אחי. כל כך כיף לחיות ככה. שאתה פשוט אומר, זה לא משנה מי צודק. מה זה משנה מי צודק, אחי? זה לא משנה, הכל טוב. אתה מבין שיש אנשים שהעולם שלהם הוא פשוט מנוגד אליך, כוכבי לכת, וזה בסדר. וזה בסדר. כל עוד. אתה לא קופא עליי משהו? בדיוק, אחי. כל עוד אתה לא קופא עליי משהו, אני לא אתעצבן עליך. מה הבעיה? לא אכפת לי, אחי. אתה רוצה כל פעם שטיפה מתחיל לך כאב ראש פה, טיפה, כאב ראש הכי קטן, תדחוף כדור, תדחוף, אחי. תדחוף כדור. יש מקום להכל בבריאה. אני אמליץ לך, לך תיקח, תשתה כל שעתיים, חצי ליטר מים, אחי. אוקיי? תשתה 2 ליטר מים, 3 ליטר מים ביום, יהיה לך פצצה ויהיה לך טוב, כי אני יודע שעל עצמי, בימים שאני יוצא להפקות או משהו ואני לא שותה, אני חוזר הביתה אחי, ומתחיל לי הקרחנה, אני יודע שהקרחנה מתחילה, כי פספסתי את המים ושתיתי רק קפה ועשיתי טה. אני יודע שאם אני לא שותה X מים ביום, יהיה לי כאב ראש, ויש אנשים שאתה אומר להם את זה, אוקיי, אנשים מאוד קרובים ללב שלי, אחי, שסובלים מכאבי ראש, ואני אומר להם, תגיד, אתה שותה מים? לא. אני שותה רק זירו. אני אומר, תגיד, אתה שותה מים? אני לא אוהב לשתות מים. פה אני יוצר, אח שלי, פה אני יוצר, שבן אדם אומר לי, אני לא אוהב לשתות מים, שומע, אז תמשיך לשתות כל הזירו, ותיקח כל 2-3 כל יום כדור, ובסוף אולי תגיע חס וחלילה, אני לא מאחל לך שתגיע עם הגב לקיר, ותגיד בונה כמה כימיקלים אני דוחף לגוף, ויתנו לך עוד כימיקלים כדי להילחם בכימיקלים, ואז יום אחד תגיד וואלה הכימיקלים לא עובדים, ואז תתחיל לתקן דברים בצורה אחרת, חבל, אבל שתי מים עכשיו, אתה מבין? למה אתה צריך? מה זה אני לא אוהב מים? נרגע, אחי, סבבה, אח שלי, אני אומר אם כואב לך ראש, שתי מים, אחי.
קח כוס מים אם אתה רוצה, תשתה, אם לא, עזוב. אין לי מה להצטדק בפניך, אחי, אתה נמצא ביקום מקביל, אוקיי? כן, כן, כן. ואתה אמרת לי את זה פעם. שנחיה במיקומים מקבילים. יהיה אנשים שהעולם הולך להתחלק לשני יקומים, אתה מבין, לפעמים הנבואות האלה, שאתה אומר, שהן יכולות להיתפס שנייה ציורית כמו משהו הזוי. העולם מתחלק לשני יקומים מקבילים. אתה תרד למטה, אתה תיכנס לחנות, זה המילים שלך במדויק שאמרת, אתה תיכנס לחנות, המוכר שם, הוא יהיה בכלל ביקום מקביל. יצאת מהחנות, חזרת לבית שלך, הבית שלך זה יקום מקביל. עכשיו, ציורית בראש, אתה רואה עולם ריק ומורטי. כן. אני נכנס, אחי, אני עובר דרך בועה, יש יקום מקביל. אבל זה פה, הוא גר ביקום מקביל, אחי. היקום הוא בפנים, בתוכנו. לכן, כן, אתה חווינו את זה עם החרדים למשל. הם חיים ביקום מקביל, אחי. ואנחנו נוסעים איתם באותו כביש. נכון. עומדים באותו תור אולי. אחי, הם חיים ביקום מקביל ריק ומורטי, אחי. נכון. וזה בסדר. נכון. אנחנו פשוט חולקים אותה פלטפורמה. נכון. הוא אפליקציה, אתה אפליקציה, על אותו מק, על אותו PC. על אותו הסיב אופטי. כן. רק כל אחד, אחי, עם ה-IP שלו, אחי, ובסרבר שלו, והכל, כאילו, וזאת הגאולה, שכולם יקבלו, כל האפליקציות ישלימו עם כל האפליקציות. יגידו, הכל טוב. כן. הכל טוב. פה, אם אתה תתעלה פה, אתה תתעלה מעל זה. פתח את החלון, אתה רוצה דרמה? תתעלה מעל זה, הנה דרמה, תפוס דרמה, תאכל דרמה, אחי. סבא שלך, שלקחו אותו לגולג, או לעבדות, אחי, הוא היה יכול להגיד, אני לא יכול, אוקיי? שכל היום באים לך עם שוט ומאירים אותך, ואתה לא ישן טוב, ואתה לא אוכל טוב, ואתה רק מנסה לשרוד, כדי לא למות בערב, אוקיי? כדי שלא ירצחו אותך בערב. אני יכול להגיד, הבן אדם הזה, אין לו את התנאים, גם אם הוא רוצה, גם אם הוא נמצא. ודווקא האנשים האלה, אחי, מגיעים לרמות הכי גבוהות של שבירת האגו וההבנה של הזה. אבל בן אדם, אחי, שחי במדינה מתקדמת, אחי, ויש לו את הדברים ואת הזמן הפנוי, והוא בוחר להישאר ביקום שלו, אז שיבוסם לו, כמו שאומרים, אחי. אני לא מרחם עליך. לא, אין פה מה לרחם, זה עניין של כאילו, אתה יודע, זה מה שזה פשוט. זה מה שזה. זה מה שזה, זה וואלה, זה באמת אולי פשוט, אתה יודע, זכינו שהיה לנו את התנאים שנתנו לנו להתקדם ולצאת פה בראש קצת מעל זה, ויש כאלה שפשוט, אתה יודע, הרבה יותר קשה להם. כי הגולג הזה שאתה מדבר עליו הוא מאוד יחסי. זאת אומרת, יש אנשים שבשבילהם התנאים גם פה הם כמו בגולג, הם פשוט אין לו שמאלה, אין לו ימינה. נכון. הבן אדם הממוצע היום שעובד, אחי, בעבודה פשוטה, בדי ג'וב פשוט. קשה לו, אחי. קשה לו. אבל הכל יחסי, בהודו יותר קשה, בסין יותר קשה. קשה לו, עוד פעם אני נכנס לך בנקודות, כי זה חלק מהעניין. או מישהו שנולד לתוך איזה עולם מאוד ספציפי בדעות. אם קשה לך, ואתה עדיין מניע את הרכב ביום שבת בבוקר, ונוסע לביג פשן גלילות, אחי, ומפרק, אחי, 2,500 שקל מכסף שאין לך, על בגדי נייק, אחי, לילדים שלך שהולכים לבית ספר, אחי, ואתה רוצה לא יודע, לקנות את הסוואטשרט, אחי, ב-700 שקל, אחי, בגלל שיש עליו נייק, ואין לך, וזה מכניס אותך לעוד יותר ברוך, ואתה צריך עוד יותר הלוואה, אתה יכול, אתה פשוט כאילו... כן. אחי, אז אוקיי, לא רק שאין לי רחמים... זה מתחיל בדברים הקטנים, אחי. כן. מגיע לך שאתה שם, ותמשיך להיות עבד, אחי. זה מתחיל בדברים הקטנים האלה, אחי. זה עבד או חופש, זה מה שיש לך פה בפנים, ופה זה מתחיל ונגמר, ומפה זה יוצא החוצה ומתבטא. בעולם החיצוני. אחי, ואני לא איזה עכשיו שמן, שמה, אני מתמודד עם מלא דברים, אחי, אתה רואה אותי עכשיו, סיגריות מה סיגריות, אם אתה פותח לי עכשיו כוס וויסקי, לא רק שיש לך סיגריה, גם יש לך סיגר, איך אני, זה טבוע בי מפעם, אחי, שהייתי מעשן, ווואלה, נעים לי וכיף לי, לעשן את הסיגריה עם האלכוהול, אבל אין לי קופסה בכיס, אתה מבין? אני לא, תראה אותי ביום יום, אחרי אוכל לא מדליק סיגריה וזה, אבל יש לי את ההנאות הקטנות, אני בוחר את הסטראגל, אתה מבין? כשאתה עושה משהו מסוים ואתה יודע למה אתה עושה אותו ואתה בוחר את הזמן לעשות אותו, זה לא הוא שולט בך, זה אתה שולט בו, אתה מבין? ווואלה, אתה גם הרבה יותר נהנה מדברים כשאתה בוחר את הזמן שלהם, אתה מבין? אתה בוחר לעשות אותם בזמן מסוים. אז זה גם דרך ללמוד לחיות, אתה מבין? זה עוד צעד לפה ועוד צעד לשם, אחי. זה 40 שנה במדבר, מה שאתה מדבר עליו עכשיו. אני עדיין במדבר. זה, אחי, אנחנו תמיד במדבר, אחי. אתה לא במדבר כשאתה מת. כן, שאתה מת, זה נראה לי אתה מגיע לארץ ישראל, אחי. בדיוק, אתה מבין? וואלה, מדהים, אחי. מדהים. מקווה מאוד שהילדים שלנו עוד 20 שנה, אחי, ישמעו את השיחה הזאת, תראו את הפודקאסט הזה ויגנבו. אחי, הילדים שלך... מעניין אותי איך הם יראו את זה. הם יראו את זה
הם חיים איתך בבית. אבא כמוך לא יכול להביא בסופו של דבר ילדים שיצאו כל כך 180 ממנו, כי בסוף אחי אתה נכנס עם וייב, אתה מבין? ברור, יש לך וייב בבית, ערוץ 12 לא יהיה פתוח אצלך בסלון, הם לא יישבו את זה, אתה מבין? אבל עדיין זה מעניין, אחי, כי התהליך, האבולוציה כל כך מהיר, וכל כך במכפלות וחזקות עם הזמן, שפשוט הם בעוד 20 שנה, הם לא יהיו כמו אנחנו לפני 20 שנה, אתה מבין? זה כאילו קפיצה, זה מעניין, לא יודע למה חשבתי על זה ככה, לקראת הסוף, מעניין אותי, אחי. אנחנו נהיה פה, אנחנו נעשה פודקאסט עוד 20 שנה, כן. נעשה פודקאסט מרובע. כן, נעשה קאמבק, אחי. כן, נביא את הילדים גם. כן. יח, איזה כיף. אח שלי. רגע, נזיז את המיקרופונים. שיחה מעניינת כמו תמיד, לרוב השיחות האלה קורות לנו בטלפון, אחי, אני יכול לדבר איתו פתאום, אחי. כן, וסוף סוף לחדנו את זה לתוך קפסולה. כן. לחדנו את זה לתוך קפסולה. פצצה. תודה רבה, אח יקר. אח שלי יקר, היה תענוג, תמשיך בעשייה, אחי. גם אתה. יש לך מקום בן זונה, ואחלה לב פה, מאחורי המצלמות. יש לב מאחורי המצלמות. יש לב מאחורי המצלמות, זהו. סלמתק. אח שלי יקר. אוח, זהו, קאט. וואי, אחי. איזה טריפ זה היה. פודקאסט, אחי.